כבר שם. באופן שנייה, באופן יחסי, רגע, רגע, שנייה, שנייה. משהו הוא לא באחדות, תחנכי אותו לאחדות. אבל משהו הוא כבר באחדות, למה צריכה ללמד אותו הפוך? הוא צריך לסבול כדי לרצות את האחדות. אם הוא לא יחווה את הנפרדות, מה זה אחדות? אחדות הוא שהוא יבין שזה אחד, נכון? הילד, את בחיים, יש דברים שאת חושבת שזה אחד, ויש דברים שאת חושבת שזה לא אחד, נכון? אומרת, זה לא משנה, וזה כן משנה, נכון? עכשיו, גם הילד עצמו, יש לו דברים שהוא אומר זה כן משנה, ויש דברים שהוא אומר שזה לא משנה. אז מה ההיגיון אומר? שאם בסוף הוא צריך להגיע להבנה שזה אחד, אז בדברים שהוא אומר שזה לא משנה, אל תתערב לו, כי הוא כבר שם. ובדברים שהוא אומר שזה כן משנה, תתערב לו. אבל כשאתה אומר לו, זה טוב וזה רע, אתה בעצם מנסה לנתק אותו מהלא משנה, ולהגיד לו, לא, זה כן משנה. אבל הוא בסוף צריך להבין שגם זה משנה. רגע, חכו. את הבנת? כן, אבל הוא צריך לעבור את התהליך, אחרת... איזה תהליך הוא צריך לעבור? את יודעת למה מה שאת אומרת, יש בזה חוסר היגיון, אני אסביר לך למה. כי עובדה שכל אלה שעוברים את התהליך, בסוף בכל מקרה לא מגיעים, נכון? הם אולי לא... רוב האנשים שעברו את התהליך, אז מה זה אומר? שמגיל קטן ייתן לו מכות חשמל, זה... לא. מה, למה לא? רגע, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. וילדים שסובלים יותר, מגיעים יותר מהר לאחדות? גם לא. לא, אבל זה תלוי בהבנה שלו. אז זה לא קשור למה נסביר לו של טוב, זה לא קשור לאם הוא יסבול או לא יסבול, נכון? יש מלא ילדים שסובלים... הוא יכול לחבוש את הנפרדות כדי לרצות משהו אחר. אבל הוא לא אמור לרצות משהו אחר, הוא כבר שם. אבל הוא לא שם, הוא לא מבין שהוא שם. אז איפה שהוא לא... הוא לא צריך להבין שאתה באחדות, אתה לא אמור להבין שאתה באחדות. כשאתה באחדות, אתה לא אמור להבין שאתה באחדות, כי אתה בנפרדות, נכון? נכון? רגע, נכון? רגע, הוא לא כולו שם, ולכן החלק שהוא לא שם, תנסה לחנך אותו, אבל החלק שהוא שם, אל תיקח לו את זה. זה כמו שמישהו, יש לו יד בריאה ויד חולה. אז משהו כבר בריא, תשאיר לו. משהו חולה, תרפא אותו, אבל לא הגיוני להגיד, לא, אני רוצה שהוא יהיה בריא בשתיהם, עכשיו אני ארוס לו גם את היד השנייה. כן. אני חושב שיש משהו בהגדרות, הילד הזה כשאתה רואה שהוא באחדות, אז הוא לא באחדות אמיתית, אבל טוב. אם הוא באחדות, אז הוא לא בנפרדות. אם הוא באחדות, כפי שאתה אומר, הוא לא חש את הנפרדות. אני לא אמרתי שהוא באחדות אמיתית עד הסוף, גם אתה לא באחדות אמיתית עד הסוף. אני אשאל שאלה, למה ללמד אותו ערכים שאתה מראש יודע שכשהוא יגדל אתה תלמד אותו את ההפך? כדי להיות באחדות. הילד שהוא נולד, הוא לא מפחד מהמוות, נכון? נכון. אין לו שום מושג. עכשיו, כשאתה גדל, אתה מפחד מהמוות, ואז אתה הולך לסדנה, שסבירו לך לא מפחד מהמוות. אז למה מראש להכניס ולפחד מהמוות, אם בסוף אתה אמור לא לפחד מהמוות? זה בגלל שהורש לא מפחד. למה אתה חושב שאתה מכניס לו את זה? אם אתה לא מכניס לו, אין שאלה. אבל בפועל אתה כן מכניס לו את זה, אתה אומר לו, לא, שלא תמות, תיזהר שלא יפגע בך רכב, שלא תמות. בסוף אנחנו נוציא לשחרר אותו. אם אתה לא אומר לו, יש לו, אני אתן אותך. לא. ילד קטן, הוא רואה רכב, הוא תופס את הכדור, מה אכפת לו למות בעוד רגע, זה לא מעניין אותו. לא, לא שהוא מבין, אין לו משמעות, הוא עכשיו רוצה את הכדור. מה אכפת לו שהוא ימות בעוד שנייה, אני עכשיו רוצה את הכדור. מה זה אני, זה בעל שלך שאני אמות. מה אכפת לו בכלל? לא, לא, שלא תמות, הוא אומר לך למה, אבל אני רוצה את הכדור. אתה אומר לו, לא, אבל הכדור פחות חשוב. אבל תראה, אתה מייחס לו אחדות, והוא חי בנפרדות. עכשיו, אל תדבר איתו, בסדר, אל תדבר איתו מילה. אני את מקצינה, אני לא אמרתי לך לדבר איתו, אמרתי למה שתלמד אותו רעיונות. אם אתה לא מדבר איתו. הוא כבר בנפרדות. אמרתי. הוא בנפרדות החוצה. אני אמרתי, נכון. זה שהוא אומר אני ולא אני, הוא כבר בנפרדות. לא, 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 אני מדברת על זה. הוא הולך מחוב ורואה חתול נדרס. כן. אז הוא חווה שיש מוות, לא אמרת לו מילה, לא אמרת לו... לא, גם שהוא רואה מים נשפחים... גם שהוא רואה מים נשפחים על הרצפה, זה כמו חתול נדרס, זה לא שווה. הדבר היחיד שאתה יכול... היה רעש, לכן סדרנו. כן. לתת לילד או לתת למי שעוד לא יתפתח... אמת. אני אשאל שאלה בסיסית, למה לחנך אותו כלים למה? שהוא ישתחרר מהם אחר כך? לא, כלים לפיתוח התודעה שלו בעצמו ללא תלות בך. אבל אז סבבה, אבל אז אתה לא אמור להגיד לו זה טוב או רע להידרס, אתה אמור להגיד לו בוא נפתח על זה דיון. נכון, אבל אתה לא אמור לו בוא נפתח על זה דיון, אתה אמור לו לא, זה רע, שלא תידרס. נכון?
מה, אתה מפתח את הדיון? לא דיברנו לפתח דיון, אמרנו, אתה מציב לו גבולות, אמרנו, אל תקפוץ לכביש, נכון? אתה לא פיתח את הדיון. אתה צמצם, אני אין לי שיטה. בגיל שנה אתה יכול להגיד לי את... למה אנחנו לא יכולים ללכת עם השיטה שלי? כי עוד לא אמרתי את השיטה שלי. אתה יכול להגיד מלא דברים, אני רק שאלתי שאלות. לא אמרתי שום דבר. אם אתה בנפרדות, אז אתה בנפרדות, רגיל, מה נהביא אותו לא בנפרדות, והכל שווה לך גם ככה. אז מה השאלה? לא הבאתי את השאלה עליהם. מה הבעיה? לא, השאלה היא, זה אתה כבן אדם, שאתה מבין שכאילו אחדות זה יותר טוב, אתה אומר, הלוואי שאני אשתחרר מכל הפחדים שלי, ואז אתה מתחיל להגיד לו, תפחד מזה, תפחד מזה, זה היה מזה. אם אני באחדות חושב שאחדות יותר טוב, אז אני בנפרדות. אתה לא הבנת את השאלה? לא, אני הבנתי את השאלה. כי אם לא הבנת את השאלה, אז בכל מקרה אין שאלה. אתה גם אתה לא אומר שאלה. לא, אני לא אומר את השאלה, כאילו אם אתה יודע, אם אתה חושב שאחדות יותר טוב. השאלה אני שאלתי, זה בהנחה שאתה חי, רק חיי נפרדות, אין לנו שום שאלה. אבל בהנחה שאתה מבין שיש גם דבר שנקרא אחדות, ושבסוף אתה אמור להשתחרר מהפחדים, אז איך תחנך אותו? לפי איזה מודל? כי אתה מצד אחד אמור ללמד אותו לפחד, מצד שני... אנחנו חייבים להיות מודל. מה לעשות בפועל עכשיו? הילד רוצה לקפוץ לכביש, להגיד לו שיפחד לא להידרס או לא להגיד לו? אם אני לא אומר לו... תגיד לו, לא פחד, אני לא... להגיד לו, אבל בעצם דפקת אותו כי הוא אמור לא לפחד להידרס. לא, לא, לא. דפקתי אותו, אבל דפקתי אותי. טוב, נחלים. אוקיי, יבוא יום שהילד שבך יתפתח, ותגלה שמציק לך שאתה מפחד להידרס, אז תבין שגם מזה אתה להשתחרר. ברור. בינינו דפקתי אותו בעצם זה שהבאתי אותו לפה. זה לא נכון. כן. בסופו של דבר, זה לא שהוא לא אמור לפחד מלהידרס. הוא אמור לפחד, אבל באיזשהו אופן שזה... אבל איך אתה מביא לו את זה? אבל איך אתה יכול להביא לו את זה? כשאתה אומר לו, תקשיב, תיזהר לו להידרס, איך אתה מביא לו את האחד תוך כדי? אבל זה הפוך, זה הפכים. ואם אני לא אומר לו כלום, אני רק ש... תמתין, אם אתה לא אומר לו כלום, אז הוא יידרס. לא, אני תמיד שמור עליו, עד שהוא יגיע לגיל שהוא יתחיל קצת... אבל בגיל כלשהו, אז הוא יהיה נכה, אתה בכל שהוא. אתה צריך אבל להגיד לו מה שהוא, תקשיב, אתה תחוץ. אני אגיד לו את השאלות שזה... את, כן, מה רצית להגיד? אני חושבת שאדם שבאמת נמצא בתודעה הזאת שבאמת אין לו הבדל, יש ואין, קודם כל, בעיניי זה לא נראה לי שיהיה לו אכפת כל כך, כי בעיניו זה יהיה אותו דבר, כאילו הוא לא מחויב שהוא יגיד שהוא... אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? רגע, לא, תעצור, תעצור. רגע, תעצרי, רגע שנייה, אז מה זה אומר? שכל מי שבסוף הבין שהכל אחד, הילדים שלו ימותו עד גיל שנה? לא, יכול להיות, יכול להיות, אבל זה מחויב שזה ככה? לא. אז איך יכול להיות? ואם הוא מבין שהכל אחד, איך הוא יכול לחנך את הילד שלו? אז מאותה סיבה שאתה מלמד את ה... לא, אבל מה לעשות בפועל? עכשיו הוא הורה? הוא אבא, הוא אומר, מה אני אומר לילד שלי? אני מצד אחד רוצה להסביר לו שמוות זה טוב כמו חיים, מצד שני רוצה להסביר לו שזה עולמות. שאלה מה אותו בן אדם רוצה. אם הוא רוצה... אבל לכל אחד זה לא שהוא ימות עכשיו, זה לא מעיון. מה זה? רגע, תעצור, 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 רגע, אני מבין. את אומרת, השאלה מה אתה רוצה? אתה רוצה להסביר לו שזה אחד, תסביר לו שזה אחד. אבל האמת היא ששניהם נכונים. אבל האמת היא שאתה מבין שזה אחד, אף על פי כן זה נפרד, נכון? אוקיי. אז איך אתה מסביר לו את שניהם? את ההפכים. אבל אם הוא רוצה... כן, רוצה, אבל זה כל... תראי, אחרת לא הייתה שאלה, זה מה שהוא אמר. רגע, למשלה, אם זה אחד, תסביר לו שזה אחד, מה אתה רוצה להגיד לו? שזה אחד, תגיד לו שזה אחד. אתה רוצה להגיד לו שזה לא, שנפרד, תגיד לו שזה נפרד. אבל מה קורה אם אתה רוצה להסביר לו את הגם וגם? אז תסביר לו את הגם וגם. איך תסביר לו? אבל איך תסביר לו? מה תסביר לו? עכשיו הוא רוצה לקפוץ לכביש. מה תגיד לו, תקשיב, זה טוב אם תידרס, אבל תנסה לא להידרס. אני מתעדי בעיניי, אם אני מדמיינת עצמי הילד שלי, נגיד, נדרס בכביש, או נדרס בכביש, אם זה בעיניי אותו דבר, אם אני אהיה בכלא או לא אהיה בכלא, בעיניי זה אותו דבר, אז אני אעשה מה שאני ארצה, מה שיהיה, אולי אני אעשה, כאילו, אם בעיניי... אנחנו מסכימים. אם בעיניי אני חיה באופציה מסוימת... אנחנו מסכימים, אבל זה לא נכון עד הסוף. מה שלא? שנייה. אם אתה כל כולך נמצא שזה אחד, ונגיד שאתה משוגע, ונגיד שאתה לא יודע שאתה קיים, נניח, אז אין שאלה. אין שאלה, אבל יש מצב שאתה גם וגם, שאתה גם מבין שזה אחד, וגם אכפת לך מה קורה. נכון? זה אמרנו שאתה גם באחדות וגם בנפרדות בו זמנית. זה גם אחד ואף על פי כן אני אוכל. זה גם אחד ואף על פי כן אני לא רוצה להידרס. אז איך את המסר הזה אתה יכול להעביר לילד? עצם זה שבכלל... רגע, אתה הבנת השאלה? מה התשובה? שזה בעצם השאלה שכאילו אני שואל את עצמי, איך אני אסביר לו שזה אחד, אתה יודע שאני גאול. אם לדוגמה כן הייתי בחוויית האחדות וכן הייתי יחד עם זה חוויית הנפרדות, אז כבר הייתי חושבת על דרך איך אפשר לעשות את זה. זה מה שאנחנו שואלים, מה הדרך? אז כן אפשר, נגיד,
להסביר לו שזה טוב, רגע, שנייה. וזה רע, כאילו, יהיה תוכים, כאילו. אוקיי, רגע, שנייה, רגע, זאת גם תשובה, היא אומרת, תסביר לו גם וגם. רגע, שנייה. אוקיי, אבל לא חייבים ישר להסביר לו, כאילו, אפשר לחשוב לדרכם. אני רק רוצה להגיד לכם שהשאלה הזאת היא שאלה שנכונה נגיד לגביי, כי אני מצד אחד רוצה להסביר לך שזה אחד, מצד שאני, אם אני אשאר רק על האחד, אני לא אסביר לך שום דבר. אני כאילו צריך להגדיר לך משהו, ואחר כך לפרק לך את ההגדרה. כן, אבל יש דומה, לא, זה דומה, זה דומה. זה לא בדיוק דומה. למה, זה אותו דבר, למה, זה אותו דבר, זה אותו דבר. אני מצמצם אותך, אני יודע, אני מצמצם אותך, ואחר כך רוצה שתהיה. כן, אבל אני יודע שלהכניס את השקע זה סוכן. אבל אתה יודע שזה גם טוב פה זמנית. בסדר, אבל אני עדיין יש לי את השיקול דעת, אבל ילד אין לו את השיקול דעת הזה. מי אמר ששיקול דעת הזה הוא טוב? אולי הוא לא טוב? אולי. אז מהצד של שיקול דעת הזה הוא לא טוב. מה? תמצם אותך, לפני שתוכל לוותר על האגו שלך לרגע בשביל להבין את הצמצום, ובזכות זה תזכה לאחדות. אבל למה אתה צריך לזכות לאחדות אם אתה כבר מבין שאין, אם אתה כבר אינסטנקטיבית נמצא באין הבדל, למה אתה צריך להכניס לו שיש הבדל? עכשיו תסתכלו, כשלא יודעים מה לעשות, הפתרון הכי טוב זה קודם כל להגיד את האמת שאתה לא יודע מה לעשות. עכשיו, זה תצמד לאמת, תגיד שאתה לא יודע. לא יודע, קודם כל תגיד, אני לא יודע מה לעשות. עכשיו בוא נתקדם קדימה. אל תחשוב שאתה יודע מה לעשות כשאתה לא יודע מה לעשות. כאילו, גם אם אתה כבר עושה משהו, לפחות תזכור שאתה לא בטוח שזה הדרך. עכשיו בוא נתקדם קדימה. כשאתה לא יודע מה לעשות, הכי טוב זה להיצמד לאמת. עכשיו, מה זה אומר להיצמד לאמת? נגיד, שואלת שואל, למה לא למות? נגיד, אני אומר, למה לא למות? מה האמת? אז יש לך פה בעיה, כי אתה אומר, רגע, אם מצד אחד אני מבין שזה אחד, אז מה אני אמור להגיד לו? אני אמור להגיד לו, תקשיב, למות ולחיות זה אותו דבר. מצד שני, אני מבין שזה לא טוב למות. למה זה לא טוב למות? כי זה החוקיות של העולם שלנו, של הנפרדות, שזה לא טוב למות. אז אני רוצה להגיד לו גם את זה. אז מה אני אגיד לו? אתה חייב כאילו תמתם את עצמך כזה משהו שהוא יכול כאילו להכין. רגע, שנייה, עכשיו שנייה. עכשיו שנייה אחת, שנייה. עכשיו, אז קודם כל הדבר הטוב ביותר כאידיאל זה האמת. מה האמת? האמת היא ששניהם נכונים. אז קודם כל, כי שהאמת היא שגם זה אחד, וגם זה יותר טוב מזה. שניהם נכונים, זאת האמת. זאת האמת. שזה גם אחד, וזה גם נפרד. זאת האמת. לכן, רגע, רגע, חכה. לכן, קודם כל, האידיאל הוא שתגיד לו את שניהם. כאידיאל, כמודל, כקונספט, אתה אמור להסביר לו על הנפרדות, אבל להכניס לו את זה לפרופורציה נכונה. אתה אמור להסביר לו על הנפרדות, אבל להכניס לו את זה לקונספט של... חכה רגע. איך? על ידי שקודם כל תבין שזה האידיאל. שאל תזדהה רק עם הנפרדות. אל תגיד, אני צריך להסביר לו הנפרדות כדי שהוא יסבול ואז אני אביא אותו לאחדות. קודם כל תבין שאתה לא אמור להכניס אותו לנפרדות, ואתה לא אמור להכניס אותו לאחדות. אתה אמור להביא אותו לאמת. והאמת היא שאתה צריך לתת לו את כל הפרספקטיבות. נכון, לחיות זה יותר טוב מלמות, וזה אף על פי כן פרספקטיבה מסוימת. זאת האמת. אז קודם כל... בן שנה לרוע, יגיד בן שנה, שנתם להגיד לו, שמה, שתי פרספקטיבות, וואלה. אבל ילד בן שנה גם לא שואל לך את השאלה. עכשיו תקשיב. לחשמל דיברנו. ילד בן שנה לא שואל לך את השאלה על החשמל. מה? תקשיב. לא, אבל הוא בא מולד החשמל, מה אני אגיד לו? לא, אסור? לא, תקשיב, בפרספקטיבה אחת, זה גם... לא, אבל הוא אמר אידיאל.